קומות במגדל, בקומה הראשונה תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת, ורוב שומן קשה לה ללכת. בקומה השנייה גרה קוקייה. כל בני אומרים כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חתולה כושי נקייה מגונדרת, על צווארה יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ובנחת עודדים מפתחת. ובקומה החמישית גרנה עכבר, אך לפני שבוע הרב חפצה ונסע. איש אינו יודע לאן הוא מגיע. כתבו בערי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת וקבעו שלט הקיר.